הכירו את המטבע החדש שמדיר שינה מהנהלות הבנקים בישראל, הביטקוין, המטבע הווירטואלי הבינלאומי החדש, שמשמש בעיקר בשלב זה כמטבע לרכישות באינטרנט וכהשקעה ספקולטיבית. תנודת מטבע הביטקוין פראית, משווי של 15 סנט עם הנפקתו, קפץ ליותר מ-1,200 דולר במהלך השנה האחרונה, וכיום שערו עומד על פחות מ-700 דולר. הוא מכובד בעשרות אלפי עסקים בעולם, כולל אמזון, שירותי תוכנה, קמעונאות ברשת ועוד. הביטקוין שונה מכל מה שידעתם על מטבעות עד היום. הוא מועבר באמצעות אפליקציית ארנק אלקטרוני שמחזיק המשתמש, וזה יכול להעביר לבית עסק או לאדם אחר המחזיק את המטבעות, שאין לו יותר מאשר שורת נוסחאות מתמטיות. זה המטבע הראשון בעולם שהוא גם דיגיטלי והוא גם מבוזר. כלומר שאין איזה ממשלה שמנפיקה אותו או בנק. זה הולך לשנות את העולם. איך בדיוק? יש לאנשים אפשרות להחזיק רכוש, להחזיק כסף, שהוא לא מנוהל ולא נשחק ולא מחולק למקורבים. מטרתו של הביטקוין להחזיר את השליטה על הכסף לידי המשתמשים ולהפקיעה מידי הבנקים המרכזיים המדפיסים את השטרות לפי צורכיהם, מה שמוביל לא אחת לאינפלציה ולשחיקת ערכו. תנועות המחאה שאחד מהדברים שהם שמו בתוך האג'נדות שלהם היה להצביע על הכשלים של השוק המוניטרי הנוכחי. הרבה אנשים עושים את הקו המקשר בין התחלואים של המערכת היום לבין מטבע כמו... ביטקוין הוא כלי מאוד חזק שכולם יכולים להשתמש בו ולעזר בו, ובכלל זה גם גורמים עבריינים שיכולים לנסות להשתמש בזה לצרכים שלהם. אז כן, יש פה ממה להיזהר. צד שני, לא צריך לשפוך את התינוק ביחד עם המים. המטבע שימש את כיסי המאפיה העולמית בהלבנת הון, וזה ודאי סייע לא מעט בעליית השערים השערורייתית. אולי זו הסיבה שבבנקים הישראלים לא ידעו מה עושים עם אותן עסקאות רכישה והעברת ביטקוין מחשבונות פרטיים, ומיד פעלו. הפקדתי לשם ביטקוינים, הבנק החליט לחסום לי את החשבון. קיבלתי טלפון מפקידה בסניף שאמרה לי שהם זיהו שאני סוחר בביטקוין, ולכן הבנק כמדיניות פנימית החליט לא לאפשר. השאלה החשובה מכל היא האם במטבע הביטקוין ישנה איזו בשורה חברתית לכלכלה סוציאל דמוקרטית, או שזוהי עוד מסכה של הקפיטליזם הגלובלי. תלוי את מי שואלים. זה לא יותר מיישר תרמית, והיו תרמיות כאלה בקפיטליזם מר פונזי בשנות ה-20 עד היום. אחרי זה אין שום דבר חוץ מתרמית, אין עבודה, אין ערך, אין זהב, אין כלום. בכל יום אנחנו שומעים על תספורות לטייקונים או מינוף פירמידות כמו זו של דנקנר. אוהדי הביטקוין מספרים לנו שעם המטבע החדש זה לא יקרה. מי שעובד יותר, פועל יותר, יוצר יותר, מן הסתם יהיה לו יותר מהכסף. אבל זה לא שיש לו איזושהי זכות לבוא למישהו שאחר פרוטוקול הביטקוין ולעשות לו איזו טובה ולקבל בחזרה טובה שישנה בשלו משהו ככה באיזו פרוטקציה. על בן אדם אפשר לעשות קומבינות. למתמטיקה אפשר לעשות קומבינות. בין הגרופים של המטבע ההרפתקני יש המייחלים להקטנת כוחה של המדינה בכלכלה עד למינימום. אח גדול, ריבון, הוא מחליט כמה כסף הוא ידפיס, לאיזה מגזרים זה מחולק. למי זה ניתן בחינם לחלוטין או כמעט בחינם ולמי לא? ביטקוין לא מחלק את הז'יטונים מחדש, אבל מה הוא כן עושה? הוא מיישר את השולחן. זאת אומרת, המצב הוא כבר לא שאני מרוויח בשקלים, המדינה גורמת מחוללת אינפלציה, וככה בעצם השולחן עקום והז'יטונים שלי מחליקים לאט לאט לכיוון המדינה באופן קונסיסטנטי. בישראל ישנה קהילה המונה כמה אלפים שנדבקו בבעלה לביטקוין ואף משתמשים בו. ההשקעה שלי היא למטרה טובה, משהו שהוא יותר חברתי, לא להשאיר את הכסף אצל הטייקונים. אתה רואה יום אחד שאתה מוכר פלאפל בביטקוינים? לא, מה זה נראה? פלאפל מדומיין? פלאפל אמיתי זה. בין יתר המחלוקות בין המצדדים למתנגדים לביטקוין, עולה נושא המיסוי על הפעילות במטבע והסדרת התקנות למסחר בו. אני חושב שבטווח הקרוב הם יחסמו, הם יקבלו הוראה לא לאפשר עבודה עם הבורסות בחול וכנראה גם לא עם הסוחרים המקומיים. אני לא שולל את האופציה שהם בסוף ימסו את זה כמו רווחון אחר ואין לי בעיה עם זה. חבר'ה, הנה העולם, אנחנו עכשיו במטבע החדש ביטקוין, הנה העולם. קח תפוח ותן לי ביטקוין, הנה העולם, מה אני אעשה? אין עכשיו שקל, לא יורו ולא דולר.